היי, שוב שלום, סרטון שלישי בנושא התיקיות ושמות הקבצים. אז עכשיו ניקח איזשהו פרויקט או שניים פעילים כדי להסביר עליהם את הדברים. ניכנס לדוגמה לפרויקט של בית שרייבר. אז דיברנו על לשלוח קבצים ליועץ ולקבל קבצים מיועץ. אז בתוך תיקיית קונסלטנס יש לנו תיקייה כמובן לכל יועץ. כאשר אנחנו מקבלים איזשהו משהו מיועץ, אנחנו מורידים את זה לכאן, פותחים תיקייה חדשה, שמים את התאריך של היום שזה יתקבל ואת התיאור. כנ"ל כשאנחנו שולחים אליו משהו, אם אנחנו שולחים ליועץ סט שהוא גנרי, שהוא גם מסתכל עליו כמו כולם, אז הוא יכול להיות באוטפוט רגיל, אבל אם אנחנו שולחים כמו פה, דוגמה הערות על חוברת אלומיניום ספציפית לזה, כדאי לשמור את זה כאן אצל היועץ. פתיחת תיקייה בצורה כזאת, אנחנו רושמים קודם כל את התאריך שמתחילים בשנה, אחר כך בחודש, אחר כך ביום, ואז איזשהו הסבר של בעצם מה יש בתוך התיקייה, גם מקבצים נכנסים, גם מקבצים יוצאים. באופן הזה זה נשמר פה תחת קונסטלטנס ההתקשרויות ולא תחת דוקס שאמרנו שזה קבצים שהם יותר כלליים. דבר נוסף שאני רוצה לגעת בו זה לדוגמה חילוץ של קבצי זיפ. נניח שאנחנו קיבלנו מאחד היועצים קובץ זיפ, עברתי לאנקרם, פה אפשר לראות היועצים מסודרים עם מספרים, זה גם נחמד. עברתי לתיקייה אחרת, קיבלנו קובץ זיפ, כמו שניתן לראות פה, הקובץ התחתון. כשאנחנו עושים לו חילוץ, אנחנו לא עושים לו extract here, כי אז הכל פה יתמלא בקבצים, אלא מחלצים לתיקייה בעלת אותו שם, ואז אפשר להיכנס ולראות את הקבצים. למה זה חשוב? כי אם קרה משהו, שינינו, ברח לנו קובץ או משהו כזה, יש לנו יכולת בקלות להבין מה קיבלנו ואיפה זה נמצא, ואם יש צורך לחלץ מחדש ובעצם לקבל אלינו שוב את כל הקבצים בצורה המקורית שבה הם הגיעו. נותן לנו יכולת לשחזר. דבר נוסף זה עניין תיקיית ה-outputs. נחזור שוב לשרייבר. בתוך דיזיין אמרנו על כל שלב, פה זה רק תוכניות עבודה בשלב זה, על כל שלב יש מודל ששם נמצאות התוכנות בעצם שאנחנו ממדלים, יש outputs שזה הפלט. אז בדרוינגס אנחנו יכולים לראות שיש פה פשוט את כל הדברים שיצאו החוצה, יצאו מתוך המודל, לפעמים פנים משרדי, לפעמים יוצא החוצה, שיש כאן תאריך באופן שבו דיברנו והסבר לתוכנית, ובתוך התיקייה בעצם נמצאים הקבצים עצמם. אני חוזר בקטנה רק על הסיפור של תיקיית הדיזיין. יש לנו פה בדרך כלל 3 תיקיות שזה Concept Permit ותוכניות עבודה, WD. בתוך 3 התיקיות פה נראות אותו דבר, כאשר יש מודל שנמצאות בו התוכנות עצמם שבהם אנחנו ממדלים ועובדים. לדוגמה, רביט, יש פה רק קובץ אחד כפי שניתן לראות, השאר זה קבצי גיבוי אוטומטיים. כל שאר הקבצים שלא שייכים או לא רלוונטיים נמצאים פה בארכייב. אז בתוך מודל נמצאות התוכנות עצמם, ובתוך האוטפוט נמצא הפלט של התוכנות לפי סרטוטים, רנדרים וסכמות. זהו סך הכל המבנה. אם יש הערות או דברים כאלה, הצעות לשיפור וייעול, נשמח לשמוע.